החיפושית שנולדה בלי נקודות. בחורשה בין הגבעות מהומה במשפחת החיפושיות. כנפיהן אדומות ועליהן 7 נקודות שחורות. ולדור עליה הקטנה לא הייתה על גבה אפילו נקודה אחת. גדלה קצת דורלי ויצאה לשוטט. ראית החיפושיות משחקות. רצתה להצטרף עליהן, אבל הן אמרו לה, איזו חיפושית את? אין לך נקודות? לכי מפה. דורלי, עצובה מאוד הייתה. וברכה. הלכה והלכה עד שהיא טייפה. עצרה בצד הדרך ופחתה. פתאום שמע רחש. הרימה את ראשה והנה עומד לידה. קודי הגמד. מדוע את בוכה? שאל. אמרה דורלי, לא רוצים לשחק איתי. ראה, על גבי אין אפילו נקודה אחת. חשב קודי, חשב ואמר, את תהי טובה, תראי. קמה דורלי והמשיכה בדרכה. באה לקראתה נמלה. גוררת גרעין שעורה. הנמלה הקטנה והגרעין גדול גדול. ניגשה לנמלה. וביחד גררו את הגרעין. אלא כן. תודה לך, חיפושית, אמרה הנמלה. פתאום הרגישה דורלי הרגשה מוזרה. הביטה וראתה שעל גבה צצה נקודה. שמחה דורלי ויצאה לשחק, והנה היא שומעת מישהו צועק. אוי, כואב, אוי, כואב, כואבת לי הרגל. חגב מסכן, תן לי לראות. צריך לחבוש לך את הרגל. אבי, קנוקנות, ואחבוש לך את הרגל. מה זה קנוקנות? קנוקנות זה גבעול עדין שעוזר לצמח לגדול. הוא תופס אותו. הוא מחזיק אותו בגבעול. הביאה דורלי קנוקנות, חבשה את הרגל של חגב, ושוב, יכול היה לקפץ. גם לדלג. אמר החגב, תודה, תודה. וקיפץ לדרכו. הביטה דורלי, כה וכה. והנה נקודה שנייה, צצה על גבה. אחת, שתיים. שמחה שמחה גדולה ושוב יצא לדרך. הצילו, הצילו. נשמע זמזום של דבורה. רגלי נתפסה באבקנים. אני רוצה לצאת מתוך הפרח. הרימה דורלי את ראשה וראתה בדיוק מעליה. מתנבד פרח כחול יפה, ומתוכו נשמע הכל. מדוע את בפנים? מה את עושה שם? שאלה דורלי. בז, בז, אספתי צוף ואבקת פרחים, ופתאום נתפסה הרגל שלי באבקנים. נלכדתי, ואני לא יכולה לעוף. מסכנה, אני אעזור לך. משכה דורלי את האבקן, והדבורה השתחררה. יצאתי, יצאתי, תודה, תודה לך. תודה ולהתראות. שמחה דורלי מאוד, הביטה על גבה, והנה ראתה שצמחה לנקודה השלישית. אחת, שתיים, שלוש. הבינה דורלי שכל פעם שהיא עושה מעשה טוב, צומחת על גבה נקודה. חשבה לעצמה, תהיינה לי הרבה נקודות, כי אני אעשה מעשים טובים. עזרו לי, עזרו לי, עזרו לי, אין לי כוח. אני לא יכול לבד. תקלה דורלי מסביב, והנה על גבעול מתנגד גולם של פרפר. סדק קטן יש בגולם, ומתוכו מציץ הראש, הקורא לעזרה. לחלה דורלי על הגבעול, כי היא כמעט נפלה, אבל בכל זאת הצליחה להגיע עד לגולם. הנה, אני עוזרת לך לצאת, תירגע. לאט לאט, קרסמה את קליפת הגולם. ופרפר יפהפה יצא מתוכו. פרס כנפיים? וחיכה לקרן שמש שתייבש אותם. תודה לך, חיפושית חמודה, תודה על עזרתך, שמחה דורלי, ושוב הרגישה הרגשה מוזרה. שמחה דורלי, ושוב הרגישה הרגשה מוזרה על גבה. הסתכלה, והנה נקודה רביעית. אחד, שתיים, שלוש, אך התייבשו, הכנפיים והפרפר התופף. והיא שומעת אותו קורא. דורלי, דורלי, בואי. השפרית לא יכולה לעוף.
היא נלכדה בקורי העכביש. היא רגיל שופרית. אני בא. אני בא מיד לחלץ אותך. אמרה דורלי מיד פרצה. ברגליה פרצה בתוך הקורים. קיפלה את השופרית בזהירות אל כנפיה ויצא לחופשי. סלחו שלושתם. השופרית, הפרפר ודורלי. ופתאום קרא הפרפר. דורלי, דורלי, תראי, צמחה לך נקודה חמישית. 1, 2, 3, 4, 5. הידד, הידד. פרס הפרפר כנפיו, השפרית גם היא עפה, ודורלי המשיכה בדרכה. את מי היא פגשה? פשוש קטן מנקר ואוסף גבעולים. מנטר פה, מנטר שם, אוסף את הגבעולים מקורו, ושב וזורק את הגבעולים, ומניחם בערימה. מה אתה עושה פשוש? שאלה דורלי. אני אוסף גבעולים רכים. לבנות לי כן. אז למה זרקת את הגבעול שהיה במקורך? כי הוא לא היה מספיק רך. ואני לא מוצא גבעולים רכים בסביבה. בואי איתי. מצאתי ערימת גבעולים רכים רכים. הם בוודאי יתאימו. הגיעו לערימה. הפשוש חית את המקור. בין הגבעולים ואמר, וואה, איזה יופי. כמה רכים ונעימים הם. תודה, תודה, תודה לחיפושי טובה. תודה לעזרה. שמחה הייתה גדולה, ולדורלי צמחה נקודה שישית. 1, 2, 3, 4, 5, 6. וואו. עוד נקודה אחת הייתה חסרה לדורלי, ואז היא תהיה כמו כל חיפושיות, לא תמינה. רק עוד נקודה אחת. והנה מתוך האסף, בשיירה. בראש צועדת לה הנמלה. אך הגאה, אך הגב מקפץ. מעליהם מתעופפים הדבורה, השפירית והפרפר. משיק כנפיים אליס. מצטרף גם הפשוש. כולם קוראים, הידד, הידד, אורלי הטובה. כולנו מודים לך על העזרה. כולנו רוצים שנצמח לך עוד נקודה. ונקודה שביעית צמחה על גבה. 1, 2, 3, 4, 5, 6. עכשיו דורלי יכולה לשוב לשחק עם חיפושיות פרה משיקה של 7 נקודות.